שווה שתיאוריה שאומרת שאם מתגעגעים למישהו, אין אפשרות להוציא אותו מהראש, אלא אם כן מוצאים משהו שווה ערך או יותר טוב. אם כל זה נכון או לא נכון. אפשר לחשוב עליהם מחשבות רעות, אז אולי תסיק לחשוב. נכון, אז כלומר, אם תחשוב מחשבות רעות, זה יעזור לך? לא. לא, אני פשוט תסיק להתגעגע. בואי נתן דוגמה, אם נגיד תחשוב מחשבות רעות על עוגה, אתה עדיין לא תרצה את העוגה, אתה לא תאכל אותה, אבל עדיין תרצה אותה. אתה לא תאכל את העוגה כי אתה חושב שהיא משמינה, אבל עדיין אתה חושב עליה. מישהו יצא עם מישהי, נפרד ממנה, נפרדו. עכשיו הוא מתגעגע אליה. עכשיו הוא מנסה לשכוח אותה, לא משנה כל מיני סיפורים, אבל היה לו טוב איתה. אם הוא לא ישיג את הטוב הזה שהיה לו איתה במקום אחר, או ממנה, או במקום אחר, או מעצמו, או לא משנה איך, הוא לא יכול לשכוח אותה. למה כל פעם שרע לו, מה הוא זוכר? אני רוצה שיהיה לי טוב. איפה היה לי טוב? שם, אז הוא זוכר שם. זה נכון. זה יכול להיות. זה יכול להיות. אתה שואל איך אפשר להימנע מזה. אני שואל האם יש אולי עוד דרך. האם זה מחויב שתמיד מתגעגעים למישהו עד שמוצאים משהו אחר שווה ערך עוד טוב יותר? לא. לא. אני יכול גם להסתכל על החסרונות שהיו. מחויב. אני אומר מחויב תתגעגע לטוב שקיבלת. אבל לא דווקא לצורה של אותה מישהי, שתיתן לך את הטוב. מה זאת אומרת? כלומר, אתה יכול להבין שאתה רוצה את הטוב, קיבלת ממנה, אבל שזה לא תלוי בה, שזה לא תהיה... איך להגיע לזה? להבין מה אתה רוצה, מה אתה באמת רוצה, ושאתה רק רוצה אותה, בגלל שהיא הצגה טוב מסוים שאותו אתה רוצה, ו... אז קודם כל, מה שאמרת זה נכון. מה שאמרת זה נכון, אבל בוא נחדד את זה. יש אפשרות להוציא מישהו מהראש בלי להשיג משהו טוב כמוהו או יותר טוב ממנו. איך? כל מיני דרכים. נתן דבר אחד דוגמה. אם אתה תבין מה הדבר שאותו רצית, רציתי אותה כי היא גרמה לי להרגיש ערך. ואז אתה יכול להתגעגע לתחושת הערך ולא בהכרח אליה. אוקיי, אבל זה מדויק חלקית. למה זה מדויק חלקית? כי... זאת אומרת, כן, אבל הפעם האחרונה ש... אבל היא גרמה לי להרגיש את הערך הזה. זה מה הרווחנו? לא יודע מה הרווחנו. הרווחנו שביררנו מה האמת. עכשיו, לא יודע, לא הרווחנו כלום. עכשיו, אבל מה האמת? האמת היא כזאת. שאם מתגעגעים למישהו, הרבה פעמים אפשרי לבדוק, אוקיי, למה הוא עשה לי טוב? כי איתו נגיד הרגשתי ערך. אז אפשר לנתח, האם באמת זה שהייתי איתו עשה לי ערך? ואז להגיע למסקנה, וואלה, אז הערך שחשבתי שאני מקבל ממנו בכלל לא היה אמיתי. ואז במקרה כזה, לדוגמה, נגיד מגלים שהוא בכלל לא באמת אהב, לא באמת פה, לא משנה, כל מיני שעה כאלה. ואז, מה שבעצם יקרה זה שאנחנו נשכח את הבן אדם, אבל אנחנו נתגעגע לתחושה שהייתה איתו. ואת יכול להיות מצב שהבן אדם יפסיק להתגעגע להוא שנפטר, או לא משנה, אתה לא מתגעגע לה, ואתה בכלל, אתה אומר, אני לא מתגעגע, לא רוצה אפילו לזכור אותו. אבל עדיין אני מתגעגע לתחושות הטובות שהוא לקשה הייתי איתו. אבל ולהתגעגע לתחושות הטובות שהוא לך איתו, אין לך אפשרות למחוק את זה מהראש, אלא אם כן תשיג אותם או תמצא משהו יותר טוב. אז למה זה הייתה תשובה חלקית? לא מדויק. אני אגיד לך למה, כי אם אתה חושב שעדיין אותה בחורה עשתה לך טוב, אתה עדיין תתגעגע גם אליה, כי אתה חושב, אוקיי, ומה הדרך, כל פעם שאתה תרצה את המהות, תגיד, אוקיי, ומה הדרך להשיג את זה? דרכה. מה הדרך להשיג את זה? דרכה. מה שאתה אומר זה נכון, בתנאי שבן אדם... כמה אתה מרוכז במה אתה רוצה? מה שאתה אומר זה נכון, בתנאי שבן אדם יושב על המהות ולא על הצורה. אבל אני אמרתי משהו שגם בן אדם יושב על הצורה, אם הוא יבין שהצורה הזאת לא סיפקה לו את זה, אז הוא יישאר על המהות בלי הצורה. למה שלא סיפקה לו את זה? נגיד שהוא יחשוב, דוגמה, נגיד, הוא אומר, למה אני מתגעגע אליה? כי כשהייתי איתה, נגיד, הרגשתי בית ערך. אז מנתחים, ולמה בכלל כשהייתי איתה היה לי ערך? כי אהבו אותה, ואם אהבו אותה ואהבה אותי, זה נותן לי ערך. אבל זה בכלל מטופש הרעיון הזה. נכון, אז בכלל היא לא נתנה לי שום דבר. אבל עדיין הוא רוצה את התחושה של הערך. אנחנו מוכיחים לו שהיא לא נתנה לו את התחושה שהוא רצה לקבל ממנה. למה לא? איך שהוא נוכיח לו. למה כשהייתה לך ערך? כי היא יפה והיא אהבה. יפה. האם זה שהיא יפה
האם מחייב שהיא יפה, האם מחויב שהיא אהבה אותך, האם מחויב זה שהיא יפה ואהבה אותך נותן לך ערך? תן לי ספק באלה. נגיד שהתשובה תהיה, היא לא בטוח יפה, היא לא בטוח אהבה אותי, וגם היא יפה וגם היא אהבה אותי, זה לא בהכרח נותן לי ערך. נגיד, לא, נגיד. אז זאת אומרת, הזמן גלוי למסקנה, שהיא לא נתנה לך ערך. אבל עדיין איתה חווית ערך, אז אתה תתגעגע לערך שחווית איתה וגם לא תתגעגע אליה.